משפחה. האמת, רמי ואני לא תכננו, אבל זה בדיוק הדברים שאליהם כיוונתי, רמי. אז נתבקשתי להעביר שיעור, אנחנו יום שישי וקצר, זה לא יהיה שיעור ארוך מדי. יש דפי מקורות לפניכם, לא נקרא את כולם, אבל מי שירצה להעמיק בשבת המיוחדת הזאת של שבת בראשית, יוכל לקחת איתו את הדף. זה קרה בשנה שעברה וזה קרה השנה, ואני רוצה לשכנע אתכם בדבר אחד בשיעור הזה. שהרגשתי שעדן עזרה לי להכין אותו. שנה שעברה שעמדנו כאן, העברתי שיעור על המילה עדן, על העדינות ועל עדן, והרגשתי שהיא עזרה לי להכין אותו. והשנה, בדיוק בגלל מה שרמי עכשיו הזכיר, רציתי להעביר על שמיים. ועדן הייתה איתי. אני אנסה לשכנע אתכם בזה, כי כשמכינים שיעור ורוצים להוסיף עוד מקור ועוד מקור, אז אתה צריך את ההערה וההשראה, ואני פשוט הרגשתי שהיא הייתה איתי. אז בדיוק כמו רמי, לא כאן, אלא בירושלים שהייתי, פתאום אני מבין שבדיוק ברגעים האלו, שנשמתה של עדן עלתה למרומים, בסיפור הגבורה, ששמענו כל כך הרבה פעמים, וכל פעם שאנחנו שומעים, אנחנו רק מבינים עד כמה הוא היה גדול. בדיוק ברגעים האלה, בהרבה מאוד בבתי הכנסת בארץ, קראו את המילים רוכב שמיים. אותם רגעים בדיוק, תעשו את החישוב של הזמנים, מי שמתחיל מאוחר או מוקדם, אותם רגעים בדיוק, מקור מספר 1, אין כאל ישורון, רוכב שמיים בעזרך ובגאוותו שחכים, זה באמת הברכה שמגיעה לישבת אשר, מעונה אלוהי קדם ומתחת זרועות עולם, ויגרש מפניך אויב ויומר השמד. ובאמת רוכב שמיים זו אותה יחידה שעדן הייתה בה. 10 דקות, לא יותר, בסדר? אפשר לעשות את זה גם שעה את השיעור הזה. אבל ב10 דקות בואו ננסה להבין מה זה שמיים. מה זה שמיים במקורות היהודים, מה זה שמיים במקורות הישראלים. אז קודם כל, תדעו לכם שהסיפור הזה של רוכב שמיים הוא סיפור מאוד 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 במחלוקת בין הפילוסופים ליהודים. במקור 2 כבר נתבאר רש פרשת האזינו, זאת אומרת, אומר העמק דבר, שבתחילת פרשת האזינו, דשמיים,